Haber im Video gesagt, habe ich dir gesagt, Eli Eyal, genau wie man ist, der Tiktikwa, den Schimmel des Schmoni des Schmoni des Schesch, רואה לפועל סעוף נתן לכם את הרשמים של הסופה אנחנו גרים בעיר שנקראת קורל ספרינגס בדרום פלורידה יש כרגע הרוח לא כל כך חזקה לכן יכולתי לצאת קצת זה היה רשישים שבעים חמש זה השמונה שבעה נגדר עדיין אין שאפוי לי עלו לי כשנה, הכי חשוב, יאללה, ביי.